מספר אחת בבחירת נעליים לקראת ההליכה לבית הספר. מאוד חשוב שקדמת הנעל תהיה טיפה רחבה כדי שיהיה מקום לבעונות לנוע. כשבוחרים את אורך הנעל, מרווח של אגודל בין הבוען הגדולה לקצה הנעל מאוד חשוב. בחלק האחורי צריך חלק שהוא קשיח, שהרגל תהיה עד הסוף, כדי שבזמן הליכה הרגל לא תצא מהנעל. הנעל אמורה להיות עשויה מחומרים גמישים ונושמים, גמישות בעיקר באזור השליש האחורי של הנעל. נעל קשיחה תמנע תנועתיות של כף הרגל. טיפ מספר 2, בדרך לבית הספר, איך לבחור ילקוט נכון. חשוב שלילקוט יהיו רצועות רחבות, מרופדות, הגב יהיה קשיח מעט ומרופד, שיהיו מספר תאים לחלוקה שווה של חומרי הלימוד והמשקל פה. רצוי מאוד וחשוב שמשקל הילקוט לא יעלה על 15% ממשקלו של הילד. כשנושאים את הילקוט על הגב, שימו לב, עידו, שאורך הרצועות יהיה שווה, שהילקוט לא ישב על אזור האגן, משקל הילקוט צריך להיות בחלק האמצעי של הגב. עידו, בוא תמתח לנו. חזק. זוהי עמדה נכונה של נשיאת ילקוט. טיפ מספר 3. ילדים מבלים שעות רבות בישיבה בבית הספר, על מנת למנוע עייפות של שרי הצוואר, של הכתפיים, כדי לשפר את הריכוז בבית הספר ולשפר אף את איכות הכתיבה, בואו נלמד איך לשבת נכון ליד שולחן. מאוד חשוב לשבת עד הסוף עם תמיכה טובה לגב, להיכנס לתוך השולחן, ידיים על השולחן והראש מוטה קדימה. טיפ מספר 4. חשוב לשבת מול המסך ולא בזווית. לבחור כיסא מתאים עם מושב שתומך את הגב בזווית של בערך 110 מעלות, תמיכה לידיים, מרחק מהמסך בערך 55 עד 75 סנטימטר בגובה העיניים או נמוך ממנו. טיפ מספר 5. הסתיים השיעור, זה הזמן לקום, להתמתח, לצאת להפסקה, לשחק, להשתולל ולחזור עם אנרגיות חדשות לכיתה.